כולם ביחד בבית. איזה יופי. כתבתי על הרולדה את השמות של הילדים של נדב, האורח שלי, נדב אבוקסיס. יש לו את שירה, ואחר כך את אורי, והם הולכים לקבל עוגה מהממת. אני הולכת לשלוח איתו אחת הביתה, ואחת אנחנו נחתוך ונאכל. זה יכול לראות ככה כמו הרולדה של הסבתא, ויש לי גם גרסה אחת יותר משוכללת, אבל בואו נתחיל בסוד המתוק של המתכון, זה בעצם כתיבת השמות. אני מתחילה להכין את הממרח שאיתו אני כותבת. אני צריכה רק את החלבון. בעצם יש פה 50 גרם מ4 מרכיבים. חמאה, חלבון, אבקת סוכר וקמח. בואו נביא אבקת סוכר, 50 גרם זה 5 כפות שטוחות. והקמח. עכשיו, כמו שאתם רואים, אפשר לעשות את הממרח הזה, זה בצק שקוראים לו בצק טוויל, מין בצק ופל עדין. אפשר לעשות אותו בצבע לבן, ואז רולדה שהיא חומה, אפשר לעשות אותו צבעוני. אפילו חום עם קקאו קצת, עם קפה, או עם צבעי מאכל, שיהיה שמח. הכמות היא לא גדולה, אבל תאמינו לי שזה מספיק לכתוב בערך את מגילת אסתר, עוד יישאר לי. אני מחלקת את זה ל4 חלקים. 3 מספיק. אני אצבע את זה פשוט ב3 צבעים. עכשיו אפשר על הרולדה לא רק לכתוב שמות, זה מתאים גם לכתוב תודה, סליחה, כל דבר, מזל טוב. זה פשוט הופך את זה למין משהו יותר אישי. צבע. צבעי מאכל, אני רוצה שנייה לדבר על צבע מאכל ג'ל. צבע נוזלי זה לא AI כי זה מדלל את התערובת. זה צבע מאכל שהוא ממש מין ג'לי כזה, וזאת כמות מטורפת, אני צריכה רק נקודה. זהו, אני אראה לכם צבע אחד, זה סגלגל כזה כיפי, וכבר הכנתי את שאר הצבעים. בשקיות זילוף, מוכנים להתחיל לצייר, החלק הכי כיפי של המתכון. יש לי כאן 4 צבעים, החזקתי את זה במקרר לזמן ממש קצר. בעיקרון אפשר פשוט להתחיל לעבוד עם הממרח ככה. עכשיו, נהיה רפיע, שמה שכיף בו זה גם שהוא די שקוף, ואפשר לראות את השבלונה מתחת. כשאני אומרת שבלונה, זה אומר שלי יש כתב באמת מכוער, ציונים בהכתבות בכיתה א' על הפנים, וזה לא השתפר, אז אני אוהבת להדפיס סתם במעבד תמלילים את השמות, אבל כמו שלמדתי בפעם הראשונה שמכינים את העוגה, חייבים לכתוב את זה בכתב ראי. זו התבנית שאני הולכת להשתמש בה. מניחה נייר רפייה שהוא גם שקוף ומאפשר לי לצייר עליו ולראות את הדוגמה, וגם מאפשר לי לחלץ את הרולדה בקלות אחר כך. ועכשיו פשוט להשתגע. זה בערך מה שאמור לצאת. אם הכל ילך כשורה, אני לא שוכחת להוציא את זה החוצה, למרות שאתמול אפיתי עם זה בפנים ולא קרה כלום. מקרר להתקשות, לשם הרולדה הולכת, ההתחלה של הרולדה לפחות, חצי שעה במקרר או 10 דקות בפריזר, וזה מוכן? אני קצת מנקה וחוזרת אליכם. אם יש לכם סוד מתוק, שילחו לעמוד התוכנית מתכונים ברשת, ואולי תזכו בפרס. מתנת? להכין עוגה של קונדיטוריה בבית, עם מוצרי מותג שופרסל. תבניות סיליקומארט, תוצרת איטליה, 100% סיליקון. טעים לאפות עם אוראו. תרסיס שמן פעם.
מינימום שמן, מקסימום טעם. העיניים צורבות, יבשות. סדרת הילוקומוד המסייעת בטיפול ביובש בעיניים. חזרנו להכין את הרולדה. גם פה יש רק 4 מרכיבים, אבל כאן אני קצת יותר נודניקית עם אופן ההכנה, כי תצטרכו להפריד ביצים. אבל זה מתכון כל כך יפה ששווה להשקיע בשבילו. אם הביצים לא מופרדות, הרולדה יוצאת קצת חנק. אז, חלבונים, סך הכל במתכון יש לי 3/4 כוס סוכר, פחות או יותר לפי העין, חצי לחלבונים, חצי לחלמונים, 150 גרם. מתחילה להקציף את החלבונים, ולאט לאט, אתם מכירים כבר את התהליך, מוסיפה את הסוכר כף אחרי כף, קצף חלש, לא יציב ונוקשה. אתם תכף תראו בדיוק. למתכונים נוספים והמתכון המלא, התכנסו לאתר ננה 10. המיקסר הזה חזק, אז אני שמה לב שהקצף לא יהיה קשה מדי. הוא צריך להיות ממש פלאפי כזה. הוא לא סיים לעבוד. נעביר את הקצף לקערה נפרדת. גדולה יחסית, כי תכף נקפל פה את כל התערובת של הרולדה. עכשיו גם תראו את המרקם המהמם שלו. לא שוטפת את הקערה, חלמונים, פנימה, ושאר הסוכר, פנימה, והקצפה, גם 2 דקות מהירות גבוהה מספיקות במיקסר הזה. מיקסר ידני כזה של פעם, זה ייקח איזה 5. עכשיו, כשהחלמונים הבהירו קצת ונהיו קצת יותר פלאפים, אני מוסיפה אותם לחלבונים ומקפלת הכל יחד. זה בסדר גם אם לא עושים את התנועות 8 המקצועיות, גם פשוט לערבב בעדינות. כשזה פחות או יותר אחיד, לא לגמרי, זה הזמן להתחיל להוסיף את הקמח והחמאה. יש לי פה גם 3/4 כוס מהקמח, כמו הסוכר. מאה גרם קמח, שימו לב שאתם משתמשים בקמח שהוא לא תופח ושהוא כל כך עדין שלא צריך אפילו לנפות אותו. בערך מחצית מהקמח פנימה, בתנועות עדינות לאחד, ואז את כל החמאה המומסת למזוג בעדינות. להמשיך. השאר הקמח וסיימנו. זהו, התערובת אחידה, ונשאר למזוג אותה לתבנית. השכבה צריכה להיות דקה. כמות הבלילה שיש לי פה מספיקה לרולדת סבתא כזו רגילה, אז אני לא משתמשת בהכל. זהו, אני נזהרת לא למרוח יותר מדי, לא להתעסק עם זה, כדי לא לגעת בציור מתחת. וזה הולך לתנור ב-190 מעלות, חום די גבוה. 8, 9, 10 דקות וזה מוכן. לתנור וחזרנו. זהו, היא שחומה. היא ריחנית. ואני רוצה שתראו מה יצא. ואיך ממשיכים מכאן הלאה. אפשר טיפונת לוודא שהיא נפרדה מהתבנית, ואז בעדינות להפוך אותה. הנה. ולהפריד את הנייר. מספר 2. אז זו התבנית שתשמש אותי, זו תבנית סיליקון 100%, והיא מגניבה כי היא מיוצבת, היא לא מתנדנדת. אני רוצה לחתוך את הרולדה בערך לאורך התבנית.
וקצת להוריד את השוליים, כי הם תמיד יותר קשים ויבשים, ואז הרולדה עלולה להישבר. מי שיש לו סבלנות מחכה שזה יתקרר. אני ממש רוצה להראות לכם כבר מה יוצא, אז אני עובדת איתה ככה. ופשוט, אופה, מכניסה אותה לתבנית בכימור. זה הזמן למלא אותה. קצת קצפת בתחתית. אני עושה בורות קטנים. תוקעת קרמבוים, פנימה. ממש קצת מועכת אותם אפילו. וזהו, אני מכסה את הכל בקצפת. ומכניסה למקרר. עכשיו תראו כמה התבנית יציבה. זו הדרך הכי קלה להכניס את הקרם בין הרווחים. מריחה. הכנתי כאן, שפכתי פשוט, מזגתי לתבנית סיליקון קצת מהרולדה, אפיתי, ואני מכסה. שייכנס טוב טוב, אפשר גם פה להוריד את השוליים. זה הולך למקרר לאיזה שעתיים נגיד, כדי שזה יקבל את הצורה ויתייצב. ואני אראה לכם מה יוצא.